כן, צד אחד חצוי, חצי שלי מאושר ממה שעשיתי ומהסיום הטוב מבחינת הקבוצה שעלינו לליגה, אולי לא היום, אבל אי אפשר לקחת מאיתנו את הדברים שעשינו העונה ועשינו הרבה דברים יפים. והקבוצה חזרה לליגת העל, שזו המטרה העיקרית למעשה. מבחינתי האישית אני יודע שזה היה קצת פחות טוב, אני הרגלתי והתרגלתי בעצמי לסטנדרטים קצת יותר גבוהים, אבל בלי קשר לזה, אני חושב שההחלטה שקיבלתי בלב שלם ולאחר מחשבה. שוב, אני מאושר ממה שעשינו ושחזרנו לליגה הראשונה וכך אני עוזב. רציתי מאוד שזה יסתיים גם היום בניצחון ובמקום הראשון או השני, אבל זה לא קרה, קצת מאכזב. אבל כמו שאמרתי, שום דבר לא ייקח מאיתנו את ההישג הזה. לכולם אולי זה נראה קל, 5 עולות, וזה דבר שמובן מאליו, אבל זה היה קשה, והשגנו את זה בעבודה קשה. וזהו, אני מודה לכולם, כל מי שלאורך כל השנים נתן לי את האהבה ותמך בי. כמובן לגיא, השנה, על יחס הגון לי ולכל השחקנים לאורך כל הדרך. מקצוענות מהרגע האחרון ומהרגע הראשון ועד הרגע האחרון, לצוות שלו, לאוהדים הנפלאים, לאלונה ולצוות הניהולי, למשפחה שלי שסבלה אותי כל השנים. זהו, לאנשי התקשורת כמובן שחיינו טוב אני חושב יחד. תודה לכולם. כן, אני פגשתי את אסי רק השנה הזאת, באמת דמות נהדרת בנוף הכדורגל שלנו, ובאמת עשה את המיטב שבו בהנהגה של הקבוצה השנה הזאת, נותן שקט לכולם, פרופורציות, נותן פרופורציות לאנשים. כדורגל, כדורגל, אבל החיים הם חיים. זה הדבר הכי גדול לפי דעתי אצל אסי, האנושיות שיש פה, זה לא שייך לכדורגל, אבל הוא הביא את זה לתוך הכדורגל, ואני חושב שזה דבר גדול, והלוואי וירבו שחקנים מהסוג הזה, שהוא לא דיבר הרבה על הסמל, אבל הוא תמיד שיחק בשביל הסמל. וזה דבר גדול. טוב, אני אשכח, זה גם משחק הסיום שלך בפועל באר שבע. אל תשווה בכלל, אי אפשר להשוות. בן אדם תרם פה 20 וכמה שנה, ועוד בנוער בטח איזה 10 שנים. אז לא יודע, אי אפשר להשוות בכלל. איך אתה מסכם? אני אישית מאוד נהניתי, זו תקופה נהדרת מבחינתי, באמת חוויה מאוד גדולה. אני חושב שבאתי למקום הנכון מבחינתי, ומאוד נהניתי כאן. היו לי הרבה אתגרים. אני חושב שעשיתי את הכל בדרך שלי, וזה דבר מאוד חשוב לי. לא סטיתי מהדרך שלי. זה מאוד משמעותי. אני חושב שגם במבחן התוצאה אנחנו עמדנו בצורה יפה. וזהו, אני מאוד, מאוד שלם עם העונה הזו, מאוד שלם איתה. אני חושב שזה באמת אחת העונות היותר מיוחדות שלי, ואני מאחל למועדון הרבה הצלחה בהמשך בליגת העל. כבר כמה שנים הקבוצה לא בליגת העל, אז אני מאחל הרבה הצלחה למועדון. אני לא מסתכל על זה עכשיו. אני מסתכל רק עד האופק. עד האופק זה לא נמצא, אולי מעבר לאופק.